מקרר. מקרר? מה קשור מקרר? אתה מקרר, לא? אני אומרת, תהיה מקרר ותילס את הבן אדם. אני גרוזיני, אני לא שיהיה, אני לא מסתבך עם מקרר. שעה אחת איתי ואתה בולה אותו בביס. כנס פה בשיטה הקפקזית וגמור אותו. לא מקווץ חול של תחת. אין מצב, יש שבול. שתיים, אחד. נו! כמו קונג פו פנדה, ומקרר בלי להתאמץ. בנות, אוכל, ידידה או... ידידה. פתח את המקרר, אהרוני בלחץ. מה חשבת? כולכם פה תעופו לי על המנות ואני אוכל חצץ? מתכון של חיים כהן, ביצוע אני במקרר. מה שאתה עושה זה צער בעלי חיים. אתה מבין שלכבש הזה יש ייעוד? כבש בצלחת נועדו אחד לשנייה, נשמה. כבש הזה יכול להיכנס למטבח הזה רק דרך הצלחת. מקרר, נו, באמא שלך! מקרר 11 אתה. באמא שלך לי, אז תקלי עליו. קופי בן לולו, נכון? דם, מה בא עם השניצל? טעים, רצח.